הלכות פסח, חלק שני, הרבה הלכות חשובות. מצוות ליל הסדר, והגדת לבנך ביום ההוא. אנחנו בדור של ילדים חכמים, נבונים, מלאים שכל, מלאים השקפה, מלאים שאלות. הדבר הכי חשוב, חום ואהבה, חום ואהבה, חום ואהבה. לא להתייאש משום ילד. חום ואהבה. הרב שלמה וולבה סיפר ככה. הבן שלו, רבי אברהם וולבה, שהיום הוא רב גדול בארצות הברית, כשהוא היה צעיר, הוא ירד מהדת, ירד ברוחניות. הבן שהרב שלמה וולבה, המשגיח הדגול, המשגיח של הדור, את המעשה זה סיפר הבן שלו, רבי אברהם, הוא סיפר את המעשה. הוא ירד מהדת, והאבא, רבי שלמה וולבה, חיתן בן, בת, היה אצלו בבית שבת חתן, שבת קלה, לא יודע. והבן שלו נכנס באמצע שבת, אחרי שעשו קידוש, אחרי תפילת ערבית, נכנס ביד עם קופסת סיגריות, אולי פלאפון, לא יודע בזמנה מה היה, נכנס עם דבר שניכר שהוא לא שומר שבת. ואבא שלו, רבי שלמה וולבה, אומר לו, בני אברהם היקר, בוא, חיכיתי לך, רק לך חיכינו, בוא, הנה המקום שלך לידי. עכשיו המשפחה שנייה רואה, זה גם משפחה חתן קלה, לא נעים, בושות. בוא בני, בוא, אתה פה לידי, אתה הראשון פה. בוא לפה, הם ידעו אותם, יראו שהם ידעו. לא, עכשיו זה לא עכשיו חידוש. ידעו שבמשפחה יש ילד שנשר, שירד. חיבל אותו, נתן לו כבוד, העריך אותו. לימים הילד הזה חזר לדעת, נסע לארצות הברית, הוא רב גדול בארצות הברית, ויש לו שם, זהו ראש כולל שם, והוא עצמו סיפר שאמא שלו הייתה בשואה, ובגלל שהייתה בשואה היא לא קיבלה חום מהוריה, כיוון שאנשים חשבו רק איך להשיג לחם, לא חשבו על חום ואהבה, לא הייתה אפשרות, היו נמצאים בגטו, אז היא לא קיבלה חום מהוריה, היא הייתה אולי בת 10, אולי בת 13 בשואה, היא לא קיבלה חום מהוריה. יכול להיות שגם רצחו אותם, אני לא יודע בדיוק את הסיפור. אומר, הנס שאבא שלו נתן להם חום. בזכות זה הוא זכה שהוא חזר לאבינו שבשמיים. זה והגדת לבנך ביום ההוא, חום ואהבה, חום ואהבה, חום ואהבה וענווה. לעשות ענווה, להוריד את הראש. לא לעשות לשם שמיים מריבות, להגיד, מה, אני עכשיו אחנך אותו, הוא לא מתבייש, אני לא אכפת לי על הכבוד שלי, אבל בשביל לחנך אותו. מה אומר חכם? לא להשתרר על הילד. לא להשתרר על הילד, לא להשתרר על הילד, ולא להגיד לשם שמיים אני כועס עליו, לא. למה? הוא מחכה אותך, הוא בודק אותך, הוא רואה איך אתה מתנהג, והוא יתנהג אחרי זה אותו דבר, אתה מתנהג בענווה, אפילו שהוא כביכול דורך עליך, הוא בודק אותך, גם הוא יתנהג בענווה עם ילדיו ועם אשתו. אבל כשאתה אומרים, אתה מתנהג אליי ככה, אתה חטוף, אין לך הכרת הטוב, אתה לא, כל מה שאני משקיע בך, אתה לא מתייחס, אז הילד אחרי זה אותו דבר יתנהג עם הילדים שלו ועם אשתו. הוא בודק אותך, הוא בודק את הדת שלך, אתה דתי, אתה אומר שמשה רבנו הוא ענב, בוא נבדוק אם אתה ענב. הוא בודק אותך, ואם אתה מתנהג במידות טובות, ברך רוחיות, בבית אסור שיהיה הרמת קול, בית של יראת שמיים אסור שיהיה הרמת קול. אומר הרמב"ם, פרק ו' מהלכות תלמוד תורה, דרך תלמידי חכמים שכל דבריהם בנחת, הכל בנחת. עושים ליל הסדר, תמיד יש איזה ילד שהוא לא איתך בליל הסדר, הוא ישן מאוחר והוא קם מאוחר וקשה לו ואין לו חשק ואין לו זה ולא תפסו לו את המקום אתה תן כבוד, אתה תוריד את הראש, אתה תעשה ענווה. זה רבותיי ליל הסדר, זה הגדת לבנך. לא להגיד הרבה דברי תורה, להגיד מעט דברי תורה, יפים, סיפורים יפים, קצרים, משלים קצרים, רעיונות קצרים. לא להכביד, לא להכביד. יש אנשים, דברי תורה, עד 12 בלילה, אחרי זה מהר, אפילו קורבן העץ, צריך לאכול את השולחן עורך. מסכנה האישה כל כך עמלה, טרחה. הרי כמה שתגיד לה לא להכין הרבה אוכל, היא תכין הרבה אוכל. למה? כיוון שהיא עושה את זה מהלב, היא לא עושה את זה מהשכל. אחר שואלים, הבן שלה ישב
כן, זה אחרי שולחן עורך. אבל לפני השולחן עורך, אחד סיפר, אשתו טרחה כל כך, נזכרו 5 דקות לפני חצות שהם לא הספיקו את האפיקומן, אז מהר שולחן עורך, אכלו מהר כזה, אבל היא הייתה כל כך טרחה, איזה צער יש לאישה. כן, בסדר, אתה לא יודע שאנשים האחים, זה החכם שואל, חכם שלמה שואל, אומר, מה, יש לך תפילת ערבית מסתיימת בשעה 7:30, עד 12 בלילה. נכון, יש אנשים, 5 שעות, יש אנשים מעריכים ודברי תורה. וסיפרו, כמה אתה, וכל המעריך אחרי זה משובח. לעשות בחוכמה, דעת, ענווה, חיוכים. חז"ל אומרים, מחלקים לקטנים, כליות ואגוזים. שמעתי איזה יהודי חכם אחד, מה הוא עושה? אומר לילדים, תקשיבו. אני שואל בליל הסדר חידות. כל מי שעונה תשובה לחידה מקבל אגוז. אגוז, הוא מתן לך 100 אגוזים. מה זה אגוז? לא, אגוז שלי שווה 5 שקלים. דן. אני חדים, סבא, אגוז, 10 אגוזים, 50 שקלים. אתה עושה בחוכמה, מעורר את הילדים, עושה להם חשק, גם למבוגרים. מחלק, נותן, הכל בנחת, בשמחה, מחלק, נותן. אתה מרוויח את הילדים שלך, מרוויח את הנכדים שלך, מרוויח את כולם. זה ליל הסדר. יפה מאוד. חכם שלמה אומר, הרב אבנר קבס, מספר נשאלים יפים, סיפורים יפים, אנשים רואים ומחכים אותו. כל אחד צריך לעשות בחוכמה לפי בני ביתו. יש לנו המון הלכות פסח, בואו נראה. מה זה? נכון, זה שאומר חכם אדי, אומר כולם חיים לפני מעשה. בשעת המעשה יש ניסיונות, נכון, ניסיונות של כעס, של רוגז, של לחץ. לכן זה החוכמה שאדם יהיה הכל ברגיעות. רבי יהודה פתיה, שם מספרים את זה על ערב שבת, או אולי ליל הסדר, באו לעשות ליל הסדר, בטעות, הפעילו את השולחן, עף עליו על הגלימה הלבנה שלו, כוס יין, אומר, אני לא יתרגז, מה שלא יהיה, לא יתעצבן, לא יתרגז, לא יתעצטער, הכל בשמחה, הכל באמונה. זה, האמונה, זה הליל הסדר. קל להגיד, נכון, אז זה ניסיון חיים, זה כל החיים שלנו. מה זה אמונה? ככה השם רצה. כל כך טרחת ועמלת ועשית, ככה השם רצה. זה הניסיון. שולחן ערוך סימן תפ"ו. שיעור כזית יש אומרים דבק כחצי ביצה. אגב, יאכלנו ביחד ולא מעט. ובירקות צריך למעך החלל האוויר שבין הירק. ולשער שיעור הכזית בירקות עצמן ולא באוויר שביניהם. אומר השולחן ערוך, מה זה שיעור כזית של מצה? זה חצי ביצה. יש שיטות, אומר השולחן ערוך, יש המשנה ברורה, אומר, יש שיטות שאומרים שהחצי ביצה, לא, הכזית תתקטן, צריך ביצה. זה אשכנזים, שיטת החזון איש, מחמירים. כזית, ביצה, אנחנו לא מחמירים. אחד שאל אותי את השאלה, אמרתי לו, לא. אנחנו פוסקים 27 גרם. מצד הדין, כל ליל הסדר, אדם צריך לאכול מצד הדין כזית מצה. לכתחילה אוכלים 5 כזיתות. איך זה 5? בואו נחשבן. כשאדם עושה המוציא, הוא מברך על אכילת מצה והמוציא, יש מחלוקת על מה חוזר הברכה של אכילת ומצה והמוציא. על מה זה חוזר? על החלק, על המצה השלמה או על החצויה? מחמת הספק אוכלים 2 כזיתות. מי מחויב לאכול את 2 כזיתות? רק בעל הבית. אבל שאר המסובים שאין לפניהם 2 מצות לא מחויבים. נמצא שהוא אוכל 2 כזיתות וכולם אוכלים כזית אחת. לאחר מכן יש לנו את המרור, עזוב את המרור, יש לנו אחרי זה כורך. נכון. הכורך זה עוד כזית מצה, זכר להלל הזקן, שהכורחם יחד. זה רק זכר, זה לא עיקר הדין. בסוף אוכלים אפיקומן, יש אומרים 2 כזיתות באפיקומן. אבל מצד הדין מספיק כזית אחד. נמצא שבעל הבית אוכל 4 כזיתות ו5 בלכתחילה, או 4 אם הוא אוכל בסוף רק באפיקומן אחד, ושאר בני הבית אוכלים 3 כזיתות. אבל מצד הדין מספיק לאכול כזית אחת. אומר השולחן ערוך, מי שאין לו מספיק מצות, יאכל את הכזית בסוף של האפיקומן, יצא ידי חובה. נפקא מינה.
לאדם שהוא מבוגר, אדם שקשה לו. כן, ככה, לא, יש אומרים, וכשאין לו מצה שמורה, זאת אומרת, יעשה את המוצי על כזית לא שמורה, ואחרי זה יאכל את האפיקומן. ואם אין לו גם את זה, יעשה את המוצי בסוף, יחד עם האפיקומן. ככה אומר שולחן ערוך. אבל איך שלמדנו, מספיק כזית. כמה זה כזית? 27 גרם. יש שתי שיטות, האם זה מצה קשה או מצה רכה. כשזה מצה רכה, יש אומרים שצריך לאכול 30 גרם. מצה קשה, הנפח של הגדול מספיק 20 גרם. אני רוצה לספר לכם מעשה. במצות הרכות, מה שקורה, שמים מכת חום חזקה. מחמת המכת חום חזקה, כשאתה פותח את המצה הרכה, אתה רואה באמצע כמו אדום, כאילו לא נאפה טוב. אתה פותח את המצה רכה, אתה רואה כאילו לא נאפה טוב. היה מעשה כזה, אנחנו קיבלנו מצות, קנינו מצות, אני בא פותח את המצה, הוא רואה באמצע כמו אדום, כאילו לא נאפה טוב. מה זה? לפני כן, לפני פסח, פותח את המצה, חוצה אותה לשתיים, הוא רואה אדום. הלכתי, חותך לשתיים, מסתכל באמצע. הלכתי לרב יהודה נקי, זה היה לי ערב לסדר, התפללתי אצל מורבי, בנווה יעקב, הלכתי לרב יהודה נקי, אמרתי לו, רבנו, מחילה. אנחנו כולם אוכלים מצה רכה. תסתכל בתוך המצה רכה בפנים, יש כמו אדום, כאילו הבצק לא נאפה טוב. זה לא כמו לחם שאתה רואה הכל אפוי טוב טוב. אתה רואה כמו אדום, כאילו נקום מתת חום, ועצרו את החימוץ, אבל זה לא נאפה טוב. מה אתה אומר? זאת אומרת, השאלה הזאת שאתה שואל, לפני 20 או 30 שנה, שאל הרב ראובן אלבז את חכם בן ציון, מורנו חכם בן ציון אבא שאול. אמר לו, רבנו, תראה, המצה כאילו לא נאפתה טוב. אמר לו הרב, תקשיב, קח את המצה הזאת, ולך לחכם כהן. מי זה חכם כהן? זה שיש לו מאפייה מול מוסיוף, עליו השלום. לך אליו, הוא מומחה. רבי אליהו כהן. שאל אותו, הוא מומחה לאפייה, נכון? שאל אותו אם זה נקרא אפוי. הלך הרב אלבז, בהוראת חכם בן ציון, זה רבי אליהו כהן הזה. אמר לו, רבנו, הנה זה מצה, בפנים יש כמו אדום, זה נקרא אפוי או לא נקרא אפוי? אמר לו, ככה זה אפוי, זה נקרא אפוי. ליבי היה נוקפי, כל פעם הייתי אומר, כאילו הוא לא נאפה טוב. אמא שלי מומחית באפייה. היא שמה תבלינים לפי ההרגשה שלה. אמרתי, אמא, זה נקרא אפוי? אמרתי, כן, זה נקרא אפוי, ככה זה אפוי. יש מומחיות בכל דבר. אז הוא אומר, זה אפוי. היה שנה אחת, חכם בן ציון, עשו מצות, והיה ליבו נוקפו על המצות האלה. כאילו לא נאפה טוב. אכל כזית, יצאת ידי חובה, מינימום, כל פסח לא אכל מהמצות האלה, וגם היה עצוב. אבא שלו אומר לו, למה אתה עצוב? מצות לא יצאו אפויות טוב. אני מחמת הדבר הזה, אוכל רק מצות קשות. כל אחד יאכל מה שהוא רוצה. אנחנו לא אוכל שלום, לא מוצאים לעז ולא כלום. יש השגחות טובות, סומכים עליהם. אבל אתה רואה בפנים, לא אפוי טוב. אפילו תגיד זה קשה, אבל זה לא אפוי טוב, אתה אוכל בצק. ולכן איך שלא יהיה. מצה קשה אוכלים, כזית זה 20 גרם, כיוון שזה הנפח שלו ב-20 גרם, ומצה רכה 30 גרם, ויש אומרים אפילו 40 גרם, תלוי כמה קשה, כמה... במצה קשה 20 גרם. באור לציון כתב, מצה קשה 20 גרם, מצה רכה 30 גרם. הרב יצחק יוסף, במשך שנים, 30-40 שנה, שביקשתי ממנו הסכמה לספר שלי, אומר לי, הערות, תגיד, למה אתה כותב שמשערים לפי נפח? אמרתי לו, מחילה, בחזון עובדיה הראשון, שהרב עובדיה כתב אותו במצרים, כתב לשער לפי נפח. אבל הוא אומר לו, כף החיים מביא בפתח הדביר, שנכון, מצד הדין צריך לשער לפי נפח, רק כיוון שהעולם לא יודעים, משערים לפי משקל. הוא עצמו כתב בילקוט יוסף, מעיקר הדין היה צריך לשער בנפח. אלא מה? מכיוון שלא יודעים, משערים במשקל. אבל אם אתה יודע, יש לך משקל, אתה בודק. אתה רואה נפח של 20 גרם, משקל של 20 גרם, אתה רואה שזה מספיק לזה כזית. אתה רוצה להחמיר, תחמיר. אבל מצד הדין, מספיק במצה רכה 30 גרם, מצה קשה 20 גרם. שולחן ערוך סימן תנ"א. שלושה אנשים שאלו אותי שנה את השאלה הזאת בהלכות עגלת כלים, נגיד רק הלכה אחת, יש בזה הרבה הלכות.
אומר השולחן ערוך, כלים שמשתמשים בהם על ידי האור, כגון שיפודים והסקלות, כיוצא בהן, צריכים ליבון. הרי יש לנו כלל, כבועלו כך פולטו. זאת אומרת, השולחן ערוך, אתה יודע איך עושים כבועלו כך פולטו, דבר שהשתמשת רק על ידי האור, בלי רוטב, בלי מים, צריך ליבון. והליבון הוא איזה סוג ליבון? הליבון הוא עד שהוא ניצוצות ניתזים מהם. זה לא מציאותי. יפה. ואומר הרמה, ויש מקלים, אם נתלבן כל כך שקש נשרף עליו מבחוץ, מספיק, כך אומר הרמה. אומר הרמה, ונוהגים כסברה ראשונה, בכל דבר שדינו בליבון, אז צריך דווקא ליבון שניצוצות ניתזין. אבל דבר שדינו בהגעלה, אז מספיק לו ליבון קל, הכוונה שכאילו קש נשרף עליו. שום תנור בעולם לא מגיע לפה של... יפה, הנה, זה חכם רפי, נכון? זהו, רפי, נכון? כן, כן. חכם רפי שואל, אומר, שום תנור בעולם, תפעילו אותו על מקסימום, לא יצא ניצוצות ניתזים ממנו. מה שורש המחלוקת בין הרמה לרמה, בין השולחן ערוך לרמה? יש מחלוקת ראשונית, זה מחלוקת בגמרא. האם חמץ זה נקרא איסור הבלה או היתר הבלה? האם החמץ הוא איסור הבלה, אתה צריך ליבון חמור של ניצוצות ניתזים. אם זה היתר הבלה, מספיק ליבון קל, שקש נשרף. השולחן ערוך פסק שזה איסור הבלה, כי אכן שולחן ערוך מה פסק? שניצוצות ניתזים. והרמה אומר, יש אומרים שמקלים באיסור הבלה, ואנחנו פוסקים להחמיר. בא חכם עובדיה, בחזון עובדיה, אמר תקשיב. נכון, לפי שולחן ערוך, אתה רוצה להגיל את התנור שלך, אתה חייב עד שניצוצות ניתזים. אבל זה לא מציאותי, תיקח לאוויור, תדליק בתנור שלך, אתה תהרוס את התנור. תגיד לו במקום המילים האחרות, אל תשתמש בתנור. מחמת הדבר הזה, הרב עובדיה עשה כמה ספקות, להתיר לי תנור בליבון קל. מחמת הדבר הזה. אבל זה כשאין ברירה, זה בתנור. אבל מגשים, מתקשרים הרבה אנשים. כבוד הרב, המגשים שלי, איך אני אעשה להם עגלה? אתה צריך לעשות ליבון חמור, שניצוצות ניתזים. למה? משתמשים בעוגות, בלי שום רוטב, זה הכל יבש. מה אתה אומר? אני רוצה לסמוך על הדעה שהרב עובדיה יקל בתנור? הרב עובדיה יקל כשאין ברירה. כי לא תקנה תנור חדש לכבוד פסח. אבל, איך זה נקרא? מגש. תקנה מגש חד פעמי. תקנה מגש חד פעמי. או שתקנה מגש מיוחד בפסח. זה לא עולה הרבה כסף, 100-200 שקלים. אז יוצא ככה. דברים שאין ברירה, מקלים. עושים כמו כמה צירופים, כמו בתנור, ואומרים מספיק לחכות 24 שעות, שזה יהיה, נותן טעם לפגם, להדליק אותו על מקסימום, לנקות לפני כן, והכשרת את התנור. אבל בדברים שאתה יכול לעשות את עיקר הדין, כמו מה? רשתות. 3 אנשים התקשרו לשאול לגבי רשתות. מה היה? תקשיבו, רשתות זה לא דוחה גדול, אחד מן השתיים. או שתקנה רשת חדשה, או שתשים את זה על גבי תבנית. אתה רוצה בכל זאת להשתמש ברשת? תעשה לה גם עגלה וגם תעטוף אותה בנייר אלומיניום. למה? על מנת שהמגש לא ייגע ישירות ברשת. מה הסיבה? כי מצד הדין איך צריך להכשיר את הרשת? זה ניצוצות ניתזים. והאמת, תיקח אותו לכל מקום שעושים עגלת כלים, תגיד לו, תכשיר לי את הרשת הזאת, יש לו לאוויור, יעשה לך ניצוצות ניתזים. זאת אומרת, יש אפשרות להכשיר את הרשת. לכן במקום כזה אין מקום להקל שיספיק לו עגלה. אלא אם כן, כמו שאמרנו, יחליף. על המגשים האלה, אם הוא יעשה ללבן אותם על האוויור. לא על מגשים אמרנו, רשת. נכון, נכון, לכן נשתמש. יפה, ולכן במגשים יקנה, מגשים חד פעמים או מגשים חדשים לפסח. כיוון שיש לו אפשרות. כמה עולה מגש חדש? כמה עולה מגש... זה מה שיש לו, מה יעשה? עוד פעם, אנחנו עכשיו 3 ימים לפני פסח, שילך יקנה. נתקע, לא קנה, אין לו אפשרות, אז בדיעבד אתה אומר לו, כאשר... אני רוצה להכניס את המגש לתוך התנור. זה לא יעזור, כי זה איסור הבלה. מה השם שכבודו מכילה? יצחק. חכם יצחק שואל, אומר, מה הבעיה? אני אכניס את המגש לתנור, יפעיל את התנור על מקסימום, וזה ילבן, זה יכשיר את המגשים. מה התשובה? כיוון שפסח זה איסור הבלה, צריך שיהיה ניצוצות ניתזים. כמה שתפעיל את התנור על מקסימום, לא יצאו ניצוצות ניתזים מהמגשים. בדיעבד בתנור אנחנו מקלים, כי אין ברירה. אבל מגשים שיש ברירה, אתה קונה בשרוף מגשים, כל מגש עולה 2 שקלים, תקנה מגש חד פעמי.
ולכן לכתחילה לא משתמשים לא במגשים ולא ברשתות. רשתות יותר טוב. מה זה? לא צריך פורליטי. מה זה? תנור רגיל גם אין טוב, לא צריך פורליטי, יש כזה... נכון, אז זה שאמרנו, תנור רגיל, גם אפשר להקל, הרב עובדיה עשה צירופים. אחד הצירופים זה הרמה הזה, שאומר שבדיעבד מועיל ליבון קל. הלאה. אבל רשתות שאתה... רשתות, מה זה התנור לא יקר? מה זה? זה 500 מעלות. יש תנורים שעולים מדרגות חום ענקיות 500 מעלות. מה זה? לא, לא, לא. לא, אבל עם כל זאת, לא יצא מזה ניצוצות ניתזים. ניצוצות ניתזים זה לא לפני 1,000 מעלות. ניצוצות ניתזים אומר לא לפני 1,000 מעלות, אני לא בדקתי, אבל איך שלא יהיה, צריכים להביור. בלי להביור לא יצא ניצוצות ניתזים. מה זה? לא יודע, לא משנה, אני לא נכנס לזה, לא נכנס לזה. לוקחים להביור, לוקחים את הרשת. המתכת הופך לנוזל ב-1,500 מעלות. הנה, חכם רפי אומר לך, מתכת נעשית נוזלית ב-1,500 מעלות. יש לנו פה מדען. אני למדתי הנדסי מכונות, לא משנה. לא משנה, זה לא הנקודה. תלך להגעלה, תגיד לו, תעשה לי ניצוצות ניתזים. אבל תלוי כמה פחמן זה. בסדר, זה לא משנה. הכלל הוא, צריך ניצוצות ניתזים בלכתחילה, בדיעבד, כמו בתנור שאין ברירה, מקלים. הלאה, בואו נמשיך. הלכות טבילת כלים. היום על פי רוב לא מגעילים כלים, מתי מעט. מה שעושים, קונים כלים חדשים. שנה אחת, שנה התחתנו, אשתי הייתה מגעילה כלים, לא לנו כלים לפסח, איזה אחד עבר. אומר, גברת, מה אתה עושה? מגעילה? מה זה מגעילה היום כלים? בואי ניתן לך תלושים, תקני כלים חדשים. לא, לא, אנחנו לא צריכים טובות, לא רוצים, אנחנו מגעילים כלים. זה הצדיק הזה, קראו לו הרב גולדברג. עליו השלום, קראו לו אליהו נביא. למה? היה נותן הרבה כסף לאנשים נזקקים. אז אנחנו היינו מגעילים בצעירותנו, אבל היום כולם קונים. אז לכן אמרנו, נגיד בעיקר הלכות טבילת כלים ולא הגעלת כלים. אז בואו נראה. טבילת כלים, זה מופיע איפה, בואו נראה. לא מוצא את זה עכשיו, לא מוצא עכשיו, לא זוכר איפה זה, לא זוכר. בואו נראה. העתקתי את זה כמדומני בקוף י"ז, ק"ח, ק"ט ביורה דעה. בואו נראה. הקונה מעובד כוכבים כלי סעודה של מתכת או של זכוכית או כלים המצופים בעבר מבפנים, אף על פי שהם חדשים צריכים להטבילם במקווה או מעיין של 40 שאה. ויש אומרים דכלים מצופים בעבר אפילו מבפנים תטבול בלא ברכה וכן נוהגים. צריך שיהיה כלי רפוי בידו בשעת טבילה, שאם מעתקו בידו הרבה חציצה, ואם לכלח ידו במים תחילה אין לחוש, ודווקא שלכלח ידיו במי מקווה אבל לא במים קדושים. אומר השולחן ערוך, קנית כלי חדש, אז ככה. אם זה כלי ברזל, חייב טבילה מהתורה. אם כלי זכוכית, חייב טבילה מדרבנן, עם ברכה. אם זה כלי פורצלן או חרס, מצד הדין, חרס לא צריך טבילה בכלל. פורצלן, הרב עובדיה הסתפק, האם זה נקרא כמו זכוכית או כמו חרס, לכן הוא אומר, מצד הדין לא חייב טבילה. אם רוצה להחמיר, יטביל אותו בלא ברכה. יש כל מיני זכוכיות לבנות, אתה לא יודע, זה כלי זה פורצלן או שזה זכוכית, איך תדע? תהפוך את הצלחת, תסתכל ותיגע מאחורה. אם אחורה, בחלק שנוגע בשולחן, הוא חלק, זה זכוכית, לא צריך טבילה. צריך טבילה מדרבנן ולא צריך עגלה. אבל אם אתה נוגע מאחורה והוא מחוספס, אז זה פורצלן. זה פורצלן, אז לא צריך טבילה ולא מועיל לו עגלה. עכשיו, הוא אומר, כשאתה טובל את הכלי, מה תעשה? תתפוס את הכלי ביד רפה. למה שאם תתפוס חזק, אז המים לא יגיעו עד לכלי. אומר השולחן ערוך, יש לי פתרון. אתה יודע מה תעשה? תלכלך את הידיים במקווה, ואחרי זה שאתה תתפוס את הכלי, אפילו תתפוס חזק, כיוון שהידיים שלך רטובות ממי המקווה, אז זה לא הווה חציצה. סעיף ג' יברך על טבילת כלי, ואם הם שניים או יותר, מברך על טבילת כלים. כלי אחד טבילת כלי, הרבה כלים טבילת כלים. היום בהרבה מקוואות רושמים לך שחייב לשלם על ההטבלה של הכלי. למה? כי המקווה שם הוא פרטי, הוא לא של העירייה. אז לכן הוא אומר לך, חייב לשלם. יש מקומות מחייבים אותך סכום, יש מקומות אומרים כמתנת ליבו, כמה שאתה רוצה. אם לא מבקשים, לא מבקשים, אבל מקום שמבקשים, יפה, לא חייב, לא חייב. מקום שמבקשים צריך לתת. למה? זה מקום פרטי.
הוא לא ישים שם שומר, לא ישים שם מוכר שיבדוק אותך. אבל אם אתה משתמש ולא משלם, אתה עובר על איסור גזל. איסור גזל, אותו דבר בגניזה. הגניזה אותו דבר. בגניזה כתוב שיש מחירים לגניזה. למה? יש יהודי יקר שלפני 20 שנה התעורר שהרבה מקומות אין מקום לגנוז, לקח את זה על עצמו, התחיל לעשות גניזה ארצית, שם מכולות. זה עבודה פרטית שלו. מה תגיד, הוא מרוויח מזה כסף? שיהיה לו בריאות. גם במכולת שאתה קונה לחם מרוויחים כסף. אם אתה שם את הגניזה ואתה לא משלם, אתה עובר על איסור גזל. מה זה? איפה משרד הדתות? שאלה טובה, איפה משרד הדתות? בליל הסדר יש 4 קושיות, חכם אדי יש לו קושייה 5. איפה משרד הדתות? חכם אדי, בליל הסדר יש 4 קושיות, כבודו יש לו עכשיו קושייה 5. איפה משרד הדתות? זה הפרטי, הכל פרטי, מה קרה? נכון? גם החנייה, אתה משלם על הטסט על האוטו ואתה משלם גם על החנייה. זה חברי הכנסת. חברי הכנסת הם אשמים שעושים חוקים נגד העם. אבל איך שלא יהיה, עכשיו אתה הגעת למקום פרטי. שר הרווחה, שר האוצר, עוד יש לך באמת תרבות, עושים כסף, תביא כסף, תביא כסף. יפה, זה בגלל המלחמות. חכם אדי, בגלל המלחמות, אין כסף למדינה. כל טיל עולה הרבה כסף. איך שלא יהיה, זה לא קשור עכשיו לעניין. הגעת למקום פרטי, כמו במכולת, אתה לא יכול לקחת לחם בלי לשלם, אותו דבר לא בגניזה ולא במקווה. עוד, סעיף A, סכין של שחיטה, או סכין שמפשיטים בו את העור. יש מי שאומר שלא צריך טבילה. אגב, יש חולקין, וטוב לטוב לו בלא ברכה. מפה למדו מההלכה הזאת הרבה הלכות. מה אומר לך? סכין של שחיטה, יש שאומרים שלא צריך טבילה, ויש שאומרים צריך טבילה בלא ברכה. מה למדנו מזה? הרי הסכין של השחיטה נוגע בבשר. אז למה אתה אומר לא צריך טבילה? ולמה? כיוון שזה הכשר של אכילה. סתם סכין מטבח, שאתה חותך את הסלט, אתה לא אוכל את הסלט ככה. הסכין מה הוא עושה? הוא מכשיר את הסלט לאכילה. אבל בשחיטה זה נקרא מכשיר של מכשיר, ולכן מכשיר של מכשיר יש מחלוקת האם חייב בטבילה או לא. נמצא שכל דבר שנוגע ישירות באוכל חייב טבילה. כל דבר שהוא נוגע באוכל, אבל הוא רק מכשיר של מכשיר, לא צריך טבילה, אלא אם כן בלא ברכה. נמצא לפי זה, בואו נחשבן, טוסטר צריך טבילה או לא צריך טבילה? לא, חשמל צריך טבילה. למה? כי זה מכשיר של אכילה. מהטוסט אתה מכניס את זה לפה, זה מכשיר אכילה. מחבת, צריך טבילה? צריך טבילה, למה? זה מכשיר של אכילה. נכון שהמזלג זה המכשיר האחרון שאתה מכניס אותו לפה, אבל לפני כן יש מכשיר לפני כן, צריך טבילה. איך זה נקרא? זכוכיות במקרר. זכוכיות במקרר צריכים טבילה? לא, לא צריך טבילה. זה נוגע באוכל, נכון. זה מכשיר של מכשיר. זה רק מונח עליו, מכשיר של מכשיר לא צריך טבילה. עכשיו חכם אדי שואל שאלה גדולה. רגע, כבוד הרב, איך אתה אומר לי לטבול את הטוסטר? זה חשמל מסוכן, סכנת נפשות. אז כל החברות כותבים באחריות שלהם, אחריות בתנאי שאתה לא מכניס את זה למים. אם שמת במים, אתה הפסדת את האחריות שלך. למה? הם חוששים שאתה תכניס את זה למים, לא תייבש טוב, ויתקלקל הכלי. אני הקטן, 35 שנה, כל כלי החשמל שלי מטביל אותם במים עד הסוף. אנשים עושים בלוב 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 בלוב, ככה אני מטביל אותם. רק מה? מחכה 24 שעות. זה מתייבש ומשתמש. מעולם לא יתקלקל לי שום דבר. לכן קומקום חשמלי וטוסטר וצנימר, אתה יכול להטביל אותו ללא שום חשש. אנשים מתקשרים לקרב עליך, הרב אתה בטוח? כן, אחריות עליי. יהיה בעיה, תבוא תקבל בנתלוש לקנות חדש. אז הנה החכם יוסף אומר, רגע, כל מה שמחובר לחשמל, מחובר לקרקע, כל דבר שמחובר לקרקע לא צריך טבילה. הסברה הזאת אמר אותה חכם בן ציון, עליו השלום, הרב עובדיה הביא את הדעה הזאת, אמר, זה צירוף, כשאין ברירה, אבל מצד ההלכה צריך טבילה. אלא מה? אומר השולחן ערוך, אם אדם נמצא בשבת והוא לא טבל כלי, יכול להשאיל אותו לגוי, ויבקש מהגוי שישתמש זה דבר נוסף, נכון. השולחן ערוך אמר שתי עצות, עצה אחת,
שישאיל את זה לגוי, ויבקש מהגוי שישאיל לו את זה, ושייתן לו את זה בהשאלה, נותן מתנה לגוי את הכלי בצורה חלוטה. ואחרי זה משאיל את זה ממנו. זה שיטה אחת. שיטה אחרת אומר שולחן ערוך, כיוון שיש בזה איסור של מתקן כלי, אבל כמדומני ששולחן ערוך זה רק ביום טוב, לא בשבת, אז מה הוא יעשה? הוא אומר, יעשה כאילו הוא מוציא כלי מים מהמקווה, ועל ידי כך באופן עקיף הוא טבל את הכלי. אבל כמדומני שזה יתיעו רק ביום טוב, לא בשבת, כמדומני. איך שלא יהיה, ההצעה שנתן לשולחן ערוך זה מה? להשאיל את זה לגוי. רק אני תמיד אמרתי, כשאתה משאיל לגוי, כמה שנים זה נשאר אצלך בהשאלה? זהו לעד? אלא מה צריך להגיד פשטות? כן, נשאר אצלך לעד. הרבה אנשים מתקשרים בחול המועד, כהלכה כבוד הרב, יש לנו פה מנגל, וקנינו עכשיו רשת, ואין לנו איפה לטבול אותו. מה נעשה? אתה לא יכול להשתמש. אתה צריך להטביל אותו. אלא מה? אתה יכול לשים לו, לחפש גוי, להגיד לגוי, תשמע, אני נותן לך את זה במתנה, ואני משאיל את זה ממך, יש כל מיני מקומות ערבים, אלא מה, אולי הוא לא יבין מה אתה רוצה ממנו, מה אתה רוצה מהחיים שלו, איך שלא יהיה, זה הפתרון האמיתי. הוא אומר שולחן ערוך, כלי עץ שיש לו חישוקים של ברזל מבחוץ, שמעמידין אותו, אינו טעון טבילה. אומר, כלי עץ שמצטרבים ויש חישוקים מברזל, לא צריך טבילה. מה למדנו מזה? שאם האוכל לא נוגע בברזל עצמו, לא צריך טבילה. כוס של כסף מחובר בכלי עץ צריך טבילה. עכשיו פה זה הפוך, כוס של כסף שמחוברת בכלי עץ. תגיד מה, אלמלא העץ לא היה עומד את הכוס. לא משנה, כיוון שהאוכל נוגע בכלי כסף צריך טבילה. בואו נראה, הנה, שולחן ערוך סעיף ח' השואל או סוחר כלי מגוי אינו טעון טבילה. אבל אם ישראל קנאו מהגוי והשאילו לחברו, טעון טבילה. אז מה הוא אומר? אם אדם שאל כלי מגוי לא צריך טבילה, אבל קניתי מגוי צריך טבילה. בזמנו, הרב יעקב יוסף עליו השלום היה אומר, כל הכלים שאתה קונה חדשים, נכון, מייצרים את זה בסין, אבל החברה הזאת שמייצרת את זה, אפילו שהיא מייצרת את זה בסין, היא מסתחררת בבורסה. כיוון שהיא מסתחררת בבורסה, יש איזה איזה אברך אחד, השקיע $10,000, קנה מניה אחת, קנה 10 המניה של המניה הזאת. כיוון שיש פה שותף ישראל במניה הזאת, ממילא לא חייב טבילה. למה? יש שותף ישראל. מה זה מניות? יש לי שותפות בחברה. ככה חכם הרב יעקב יוסף היה אומר. אבל חלקו עליו. אמרו, מחילה כבוד הרב, זה צווי דין, שתי הלכות. זה שזה מניות, זה עוד דבר. אבל בפועל מי שייצר את זה גוי, ואחרי זה הגוי מוכר את זה לחברה השנייה. לכן צריך טבילה. הוא היה אומר, אפילו תטבול אותו בלי ברכה. חלקו עליו, אמרו לטבול אותו עם ברכה. זה בעצם עולמות שיש עקרויות, חכם אדי שואל, מה עניין אולמות? באולמות מקלים. כל דבר שזה של רבים, מקלים בזה. כל דבר של מסחר. הרב עובדיה אמר, פסק ביביע, אומר, כל דבר של רבים, שזה מסחר, לא חייב טבילה, מלונות וכיוצא בזה. בואו נראה עוד. בואו נמשיך הלאה. עמוד הבא. בואו נראה. סעיף י"ד, אין מאמינים קטן על טבילת כלים, אבל הם תבלו לפני גדול וטבילה. אתה שולח את הבן שלך הקטן, תטביל לי את הכלי הזה. אבא, הטבלתי אותו, יצא ידי חובה, לא יצא ידי חובה, הוא לא נאמן. במה הוא לא נאמן? בדברים דאורייתא, בכלי דאורייתא. אבל כלי זכוכית, אמרו האחרונים שהוא נאמן. אבל אם אתה אומר לו תטבול ואתה רואה אותו טובל, מועיל טבילה. למה? כי סוף כל סוף כל הכלי נכנס לתוך המקווה. הנה, זו התקנה, סעיף ט"ז. אם שכח ולא הטביל כלי מערב שבת או מערב יום טוב, יתנה לו לגוי במתנה, ואחר כך ישאלנו ממנו ומותר להשתמש בו. אגב, וכן יעשה אפילו בכל במקום שאין לו מקווה. ואם עבר וישתמש בכלי בלא טבילה, לא נאסר מה שנשתמש בו ויטבלנו עוד. אז הנה, קודם כל אמר השולחן ערוך עצה, אם נכנס שבת ולא טבלת, תן את זה במתנה לגוי ותשאל ממנו. דבר שני אומר השולחן ערוך, הלכה מאוד חשובה, השתמשתי בכלי שהוא לא טבול. האם האוכל נאסר? כן או לא? האוכל לא נאסר. זה השולחן ערוך אומר, עבר והשתמש בלא טבילה, האוכל לא נאסר. לכן, התארחת באיזה מקום, מזגו לך בכוס לא טבולה. המים נאסרו? לא. לקצרה לא משתמשים בכלי לא טבול, אבל המים עצמם לא נאסרו. שולחן ערוך סימן
תנ"ג, סעיף ד', החיטים שעושים בהם מצת מצווה, טוב לשומרן שלא יפלו עליהם מים משעת קצירה, ולפחות משעת תחינה, בשעת הדחק מותר לקח קמח מן השוק. אז הלכה למעשה היום, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עוד פעם, חיטים שעושים מהם מצת מצווה, טוב לשומרן שלא יפלו עליהם מים משעת קצירה. זה נקרא מצה שמורה משעת קצירה. ולפחות משעת תחינה. מה פירוש? בשעת קצירה לא שמו לב נשפכו על זה מים, אבל בשעת שטחנו, את החיטים שמו לב שלא נשפך מים. ובשעת הדחק מותר לקח קמח מן השוק. קח קמח מן השוק ותעשה מצות. זה הלכה למעשה היום, אפשר להקל ככה. בואו נראה סעיף הבא. סעיף ה' העידנה, אסור ללטות בין חיטים בין שעורים. מה זה ללטות? לשטוף את החיטים. לפני שאתה טוחן, אם אתה שוטף את החיטים, אתה טוחן אותם התחנה יותר קלה. להבדיל, כשאדם גוזז ציפורניים, אם הוא לפני כן מרטיב את הציפורניים, יותר קל לגזוז את הציפורניים, למה הן יותר רכות. כל שכן אם הוא שם את זה 5 דקות במים חמים, פושרים, יותר רכות. אז הוא אומר, בזמנם מה היו עושים? לפני שטוחנים, לוטטים. מה זה לוטטים? שוטפים את החיטים. אז הוא אומר, העידנה, אסור לשטוף את החיטים. למה? יכול להיות שאתה תשטוף את החיטה, ואז המים יחמיצו את החיטה. אתה תטחן חיטה שהיא חמץ. אבל לא יעזור שיבשו. למה הוא כבר החמיץ? לטטו, שטפו את החיטה. היא החמיצה, אחרי זה ייבשת אותה. גמרנו, היא החמיצה, נגמר. מה זה? יפה, אבל אולי ייקח זמן והיא תחמיץ. עכשיו, היום יש חוק של משרד הבריאות, של משרד החקלאות, משרד הבריאות, אסור להכניס לארץ ישראל חיטים שלא לטטו אותם, שלא שטפו אותם. שזה מגיע במכולה, שוטפים אותם, מכניסים לארץ. נמצא שאם אתה עכשיו הולך וקונה בשוק קמח, הקמח הזה שטחנו אותו בארץ, זה קמח שלטטו אותו בנמל של הים. נמצא שזה ספק חמץ. מה שאמר השולחן ערוך, שמותר בדיעבד לעשות מצות מקמח מן השוק, מה? כשלא לטטו. אבל עכשיו שאצלנו לוטטים את כל החיטים, אי אפשר לקחת קמח מן השוק ולעשות מצות. מה זה? ליד עזה. מגיע משם חיטה? לא, שמעתי שזה מעט מאוד מגיע. מה זאת אומרת? לא הבנתי. יש שם שדות שלמים של חיטה. ליד גוש קטיף? מאוד קשה להאמין, כיוון שמה שאני יודע, חיטה צריכה המון מים. בארץ אין מספיק מים להשקות. מה זה? ככה שמעתי שזה מובחר. טוב, אולי ממש מתי מעט. אז מה חמורה הזאת שנתחיים לפני הפסח? לא, רגע, שנייה, בוא עכשיו, הנה, בשביל זה באתי, אז בוא נעשה סדר. מה שאני יודע זה ככה, שאנחנו מקבלים חיטים מחוץ לארץ, לא מקבלים, שהחיטה שאנחנו עושים בארץ, אנחנו לוקחים חיטה וקוצרים אותה בארץ, וטוחנים אותה בארץ, ומקפידים עליה שמשעת קצירה לא ישפך עליה מים. אבל אם אתה לוקח חיטים מחוץ לארץ, ואתה מכניס אותם לארץ, לא יעזור לך לעשות מהם מצה שמורה. עכשיו, מה קורה? אחרי פסח, מה אנשים באים אומרים לך? אני רוצה שעל הביסלי יהיה רשום, על הוופלים יהיה רשום, נטחן לאחר הפסח. עכשיו, אם החיטים האלה באו מחוץ לארץ, לטטו אותם, אז זה ספק חמץ. מה יעזור שאתה תטחן אותו אחרי פסח? הרי זה חמץ שעבר עליו הפסח. וגם, זה כולו איסור דרבנן. זאת אומרת, אם זה נגיד היה חמץ גמור, ועבר עליו הפסח, אם אתה מוכר אותו, עושה איסור דרבנן. והחברות הגדולות עושים מכירה לגוי. אז יש פה ספק של דבר דרבנן, לכן זה חומרה רחוקה שאין בכלל צורך בחומרה הזאת. וגם אחרי שיחמירו, הרי זה לטטו אותו, אז זה לא מועיל כלום. החומרה הזאת לא מועילה כלום. מה זה? אין דבר כזה נטחן אחרי הפסח. למה לא? מיד אחרי פסח. לא, תלוי, לא, לוקח יומיים 3. כן, מה? אז המאפיות הגדולות, מיד במוצאי פסח עושים חלות, עושים לחמניות, הם לא עושים את זה מקמח שנטחן אחרי פסח. הם לקחו מקמח שנטחן לפני פסח. יומיים אחרי זה, הם כבר משיגים קמח שנטחן אחרי פסח, והם עופים. יש פעם אנג'ל שם, הרובות האלה, אתה זוכר? כן, כן. שיש שם
הקמח שבא מחוץ לארץ, כל הזמן מגיע, הוא לא... זה הרבה זמן אחרי פסח. בסדר, אז הכל גופו של עניין. אם הבד"ץ כתב שזה נטחן אחרי פסח, אז בשביל זה יש לו את ההשגחה, אז הוא בדק שזה נטחן אחרי פסח. אז מה אתה רוצה להגיד, שההשגחה היא צוחקת עלינו, היא סתם משקרת? אני מכיר מישהו שעבר שמה, כן. הוא היה מנהל חשבונות, הוא אמר, כל הקמח שמה, בגלל הביטחון של מדינת ישראל, כן. הם קונים את זה הרבה לפני פסח. בסדר, אבל יכול להיות, בסדר, אבל יכול להיות שהקמח שעושים אחרי פסח זה קמח אחר, לא מהקמח הזה, איזה שומעים את זה במחסנים? לא משנה, אבל גם אנג'ל יש לו כמה מחסנים, זה מחסן אחד, יש לו עוד מחסן אחר. שהוא עושה במחסן הזה, נטחן אחרי פסח רק בשביל הירושלמים והבני ברקים. לכל הארץ הוא מוכר רגיל. אני אגיד לך עוד דבר. יש שם מחר את החמץ, אז אתה יכול להיות שסומכים על זה. בסדר, אז אתה רואה, אז כבר אתה עושה, אתה מקל על זה, אתה מקל שסומך על מכירת חמץ. אני אגיד לך אבל עוד דבר. אז מה זה? כי זה ספק חמץ. אם זה לא נטחן לפני הפסח, אם זה נטחן לפני הפסח, אז אתה אומר שמה? שזה חמץ שעבר על הפסח. נכון, אתה צודק, נכון. בסדר, לא משנה, עכשיו אנחנו לא באנו להמצוא, בסדר. נכון, אמת. איך הוא מג... נכון, אמת. אני אגיד לך עוד דבר. לא יודע, זה דברים לא מציאותיים. לא, למה? מחסן קטן שומרים בצד, אוכלים אחרי פסח. נכון, אבל הוא לא משווק לכולם נטחן אחרי פסח, רק בירושלים. בנתניה הוא מוכר רגיל, אבל לא לכל ירושלים, גם בירושלים עצמה, רק לשכונות החרדיות. זה לא, אל תחשוב שזה כל הארץ, הם יודעים לעשות את האיפה ואיפה שלהם, הם יודעים איך לשחק עם זה, שיש כמות מסוימת, שהם שומעים את החיטים, תאכלים אחרי פסח, ועושים לך כמה נגות. יכול להיות גם ששבועיים אחרי פסח הם מחזירים עוד פעם את החיטים שנטחנו לפני פסח. נכון. כאילו, כי תחלופה, אז אנשים מתרגלים לזה ומשתמשים. עכשיו אני אגיד לך דבר חדש, שפעם שמעתי, הוא אומר שאנג'ל במשך השבוע, הרי הוא לא אופה לחם. שבוע שלם, כל המכונות עומדות. מה קורה? המכונות מתמלאות תולעים. מה הם עושים? את הנגלה הראשונה הם שולחים לערבים. שולחים לערבים, למה? כי המכונה מלאה תולעים. אז שם היהודים לא יכלו, הבד"ץ לא ייתן להם את זה. אז הם עושים את הנגלה הראשונה. מתי הם עושים את זה? במוצאי פסח. כמה פעמים הלכתי שם לקנות שם, שעה אחרי. נו. אחת כתולעים. נו. לא? אז הם עשו את הנגלה הראשונה, אתה באת שעה אחרי. בחצי שעה אחרי, שלחו את זה לערבים. בחצי שעה אחרי זה, חכם רפואל קנה אותו. ככה שמעתי. זה לא ניפוי? מה זה? עובר ניפוי? לא, במכונות עצמם, לא ניפוי. הקמח עצמו הוא מנופה, אבל המכונות עצמם מלאים תולעים. שבוע לא עבד המכונה, יש שם שערים, נהיה תולעים. ככה שמעתי, אני לא יודע את האמת, יכול להיות מנקים, יכול להיות, אתה יודע, אנחנו משמועות. לא משנה, הלאה, בואו נמשיך. סימן תס"ב סעיף ב' פירות, מי פירות, זה לגבי פפושדו, אמרנו לדבר על זה השבוע, בואו נראה את הפפושדו, זה הסימן הזה. מי פירות בלא מים אין מחמיצים כלל. ומותר לאכול בפסח מצה שנלושה במי פירות, אפילו שעתה כל היום. אבל אין יוצא בידי חובתו מפני שהיא מצה עשירה, ויקרא כתיב לחם עוני. אז אומר השולחן ערוך, אם לקחת מי פירות, וערבבת אותם עם הקמח, יום שלם זה לא מחמיץ, נמצא שפפושדו. אם אתה עושה את זה ממי פירות, לעולם זה לא מחמיץ. אלא איפה הבעיה? סעיף ב'. מי פירות עם מים ממהרים להחמיץ יותר משעריסה. לכך אין ללוש בהם, ואם לש בהם, יפה מיד. אומר, נכון, אם אתה תשים רק מיץ ענבים, אז זה לא יחמיץ אפילו יום שלם. אבל אם ערבת משהו מים, אומר השולחן ערוך, ממהר להחמיץ. מה זה? מים זה. איך קוראים לזה? פפושדו, מה? מה קוראים לזה? הנה, זה הסעיף הזה. שולחן ערוך אומר, מי פירות בלא מים, אין מחמיצים כלל. מה עושים את הפפושדו? לוקחים קמח רגיל. קמח שעל פניו, אני לא יודע, שזה לא הקמח הרגיל שלטטו אותו, ככה צריך להגיד. אלא מה? הוא לא שמור משעת כסירה. טוב, עכשיו מה עושים? לשים אותו עם מי פירות. אז לפי השולחן ערוך זה לא מחמיץ לעולם.
ולכן אין בזה בעיה, על זה אנחנו סומכים. זה אני שמח לשמוע. יפה, יפה. אומר פה במשנה ברורה במקום, המשנה ברורה אומר, אנחנו לא סומכים על זה. טוב, לא סומכים, לא סומכים, זה המנהג שלהם. אבל מנהג של הספרדים, כמו דברי השולחן ערוך. אלא מה אתה חושש לסעיף ב', מי פירות עם מים ממהרים להחמיץ, יותר מלפני 18 דקות. אתה חושש אולי יתערבב שם מעט מים? אז לכן, כנראה שאתה חושש, אתה אומר, איך אתה יכול להיות בטוח שיש שם 100% יין, אולי יש שם קמצות של מים, לכן הם מחמירים. הייתה עוד סברה של הרב בקשידורון עליו השלום, שאמר שמערבבים מזה סוג של חומר, שהוא עצמו עשוי מחיטה. אז הרב עובדיה אמר לא, איך לקחו את זה למחקרים ועניינים, אמרו לא, החומר הזה הוא כשר ואין איתו בעיה. סימן ת"ע, הבכורות מתענן בערב פסח, בין בכור מאב בין בכור מאם, ויש מי שאומר שאפילו נקבה בכורה מתענה, ואין המנהג כן. אז עכשיו יש מנהג בכורות להתענות. היום מנהג הוא להקל לשמוע סיום מסכת. החכם בן ציון עליו השלום היה אומר, גם כתב את זה באור לציון, הוא אומר, אם אתה קמת בבוקר, וואי, פספסת, קמת מאוחר, פספסת את כל המניינים. אין לך בבית כנסת, אין סיום מסכת. מה תעשה? הוא אומר, תעשה לעצמך סיום מסכת אבות. תקרא את כל המשניות אבות, 6 פרקים, תעשה סיום מסכת, יועיל לך עצמך. לא יועיל לך לעשות סיום מסכת אבות בשביל לפתור אחרים, אבל יועיל לך עצמך לצאת ידי חובה של בחנניה לא מספיק. של הסיום מסכת. מה זה? בחנניה בית הקשר. לא הבנתי. בחנניה בית הקשר. רבי חנניה זה לא סיום מסכת. עוד דבר, אדם צריך להיות נוכח בסיום מסכת. אחד התקשר שהיה כבוד הרב, אפשר לשמוע סיום מסכת בטלפון? לא, צריך להיות נוכח. מה עם בנות? אז זהו השולחן ערוך אומר, שמצד הדין, יש מי שאומר שאפילו נקבה בכורה מתענה, ואין המנהג כן, שהן פטורות מצד הדין. המנהג שהן פטורות. עוד דבר, כשאתה נמצא בסיום מסכת, צריך לאכול כזית. לכן תביא איתך פפושדו, תביא איתך איזשהו עוגיה. מה קורה? בית כנסת כבר ניקו אותם, אתה בא לאכול, אין מה לאכול. תביא איתך, אתה הבכור, תביא איתך חבילה פפושדו, תחכה לאחרים, בשביל שאתה אכלת בסעודה של סיום מסכת. אני אומר, איפה הסעודה? מביאים לך צימוקים, מביאים לך בוטנים, אבל צריך להיות סעודה. לפחות שיהיה כזית מזונות. לכן תביא איתך. הוא משה בית, הוא אומר, כשבודים שנים, הוא אומר, היום, אם הרב שם הרב יעקב היום, הוא חושב, דווקא את זה בסדר. מה זה עושה את זה? הוא אומר, אין שם. אין שם, הוא בולק לי, ככה מה זה? חכם שלמה אומר שהרב אבישי טהרני אומר שאילו הרב יעקב יוסף היה היום, היה חוזר בו. טוב, בסדר, מה נפקא מינה? תקשיב, הרב יעקב יוסף היה חסידה קדישה פרישה. היה חסיד קדוש, בסדר, אבל זה דרכו של תורה. בסדר, הרב עובדיה מתיר, זה דרכו של עולם. זה פלוני מתיר, פלוני אוסר, הרב... לא משנה, הרב יעקב יוסף היה חסיד. בסדר. הלאה, בואו נמשיך עוד. תע"א, אסור לאכול פת משעה 10 ומעלה. אחת הבעיות, ערב פסח, ערב ליל הסדר, אנשים מגיעים ליל הסדר רעבים, אין מה לאכול. אדם אכל, גמר, עשה ביעור חמץ עד שעה 10, אכל חמץ, מ-10 עד ליל הסדר, 8 בערב, אין לו מה לאכול. אומר השולחן ערוך, אסור לאכול פת משעה 10 ולמעלה, כדי שיאכל מצה לתיאבון. אנחנו סימן תע"א סעיף א', אבל אוכל מעט פירות או ירקות, אבל לא ימלא קרסו מהם. ואם הוא יסצני שאפילו אוכל מעט מזיק באכילתו, הכל אסור. ויין מעט לא ישתה, משום מיסד סעיד. אבל אם הוא רוצה לשתות יין הרבה, שותה, מפני שכשהוא שותה הרבה, גורר תאוות המאכל. וקודם שעה 10 מותר לאכול מצה עשירה. אבל מצה שיוצאים בה בלילה אסורים לאכול כל יום 14. אומר השולחן הוא דבר כזה. אתה נמצא ערב פסח, אתה רעב. אתה רוצה לאכול מצה עשירה, פפושדו? אין בעיה. תאכול אותה עד שעה 10. אחרי שעה 10, מה זה שעה 10? מעלות השחר. נגיד לשעה 3. עד שעה 10 יכול לאכול פפושדו. למה זה מצה עשירה? אחרי זה יכול לאכול מעט פירות וירקות. אז האדם נשאר רעב, אוכל תפוז, אוכל תפוח, הוא לא שבע. מה הפתרון? לאכול אורז. תקן לך אורז. אורז אין איתו בו שום בעיה, הוא לא נקרא מצה עשירה. והוא משביע, וככה אתה לא רעב. לכן אני אומר לאשתי תמיד, תכין לי סיר אורז לערב פסח. מה זה?
יהיה מותר? לא, אשכנזים, כמו המקרה הזה. האשכנזים לא מקלים בזה. האשכנזים, גם הם לא שואלים אותנו. עכשיו אני אגיד מותר, או הרב יגיד מותר, הם לא מקשיבים. לא, בערב פסח, לא בפסח עצמו. אני רעב, רוצה לאכול אורז. המנהג שבני אשכנז לא להקל בזה. עכשיו הוא ספרדי, זהו. לא משנה, מנהג בני אשכנז לא להקל בזה. אלא מה? הם אוכלים ירקות, עושים מרק ירקות, אוכלים גזר, אוכלים תפוחי אדמה, צ'יפסים. אנחנו אוכלים אורז. עוד דבר, מצה מטוגנת. מה, בערב פסח? לא טוב. למה? בוא נחשבן. ממה נפשך? הטיגון הזה הופך אותו להיות בברכתו מזונות או שנשאר המוציא? נשאר המוציא. אם נשאר המוציא, אז זה מצה שיוצאים לידי חובה בערב, אסור לאכול כל יום י"ד. מה תגיד? טיגנת חתיכה קטנה והשתנה לו הטעם של מזונות, אז יש לו דין של מצה עשירה. מצה עשירה אסור לאכול משעה עשירית, איך שלא יהיה, לא אוכלים מצות מטוגנות בערב פסח. מה זה? לא אוכלים בכלל מצה, פחות מכזית, לא אוכלים בערב פסח. יש עוד הלכה חשובה, תע"ג סעיף ג'. לא, אבל לפני כן, פה הרב מרדכי אליהו דייק, הרב מרדכי אליהו אומר, בשבת שחל בערב פסח, מה תאכל? אין לך מה לאכול. אז היו כאלה אומרים לאכול מצה עשירה. אז הרב מרדכי אומר, לא, הוא לא רוצה לסמוך על פפושדו, להתיר אותה. אז הוא אומר, שולחן ערוך אמר, יעשה סעודה שלישית בפירות וירקות. למה לא אמר מצה עשירה שלפני שעה עשירית? אלא מפה שגם השולחן ערוך סובר לא לאכול מצה עשירה. אבל מהסעיף הזה דבריו נסתרים, כי השולחן ערוך אומר מפורש, שעה עשירית אפשר לאכול מצה עשירה. באמת, סעודה שלישית, מה עושים בשבת? לא עושים, פטור. אוכלים פירות וירקות. כן, למה? אין לומדים, אפשר מי שאפשר, אין אפשרות, אין ברירה, נו מה לעשות? דברים. אוכלים תמרים, פירות וירקות. הלאה, בואו נראה הלכה חשובה, תע"ג סעיף ג'. אם ירצה לשתות כמה כוסות הרשות בידו, אחרי שהוא עשה קידוש, הוא רוצה לשתות כמה כוסות הרשות בידו. מכל מקום ראוי להיזהר שלא לשתות בין ראשון לשני, אם לא לצורך גדול, כדי שלא ישתכר וימנע מלעשות הסדר וקריאת ההגדה. אנחנו מצד הדין מקלים לשתות מיץ ענבים. היה אחד, הגיע לליל הסדר, הלך לבית כנסת להתפלל ערבית, הדרשן בערבית אמר, רבותיי, מצווה מאוד חשובה בליל הסדר לשתות דווקא יין, לא מיץ ענבים. טוב, הוא וחמיו שמעו את זה, אני מכיר את המעשה. הוא וחמיו שמעו את זה, הגיעו לליל הסדר, כוס ראשונה, בטן ריקה, לא אכלו מהצהריים, שתו כוס יין מלאה, שתיהם השתכרו, אחרי זה יש כוס שנייה, עדיין לא אכלו כלום. שתו שתי כוסות, כל ליל הסדר שלהם נהיה להם כמו פורים. עכשיו, יש שיטות שאומרים, למה צריך לשתות דווקא יין בליל הסדר ולא מיץ ענבים? משום שמחת יום טוב. אז אומרים, אדוני, משום שמחת יום טוב, את הכוס הרביעית תשתה יין. למה? כבר הבטן שלך מלאה, היין לא יתפס בכבד, כי אתה אכלת, ואז לא תשתכר. הכוס הראשונה, שנייה, שלישית, תשתה מיץ ענבים. אתה רוצה להרוויח את שמחת יום טוב, תשתה יין. אבל אנחנו תמאים על האנשים האלה, למה? כל יום טוב הם לא שותים יין. פתאום בליל הסדר אני עכשיו רוצה דווקא עכשיו יין. איפה היית כל יום טוב? איפה היית? מחמיר. לכן הנהגה נכונה. אם אדם רוצה בכל זאת יין, ישלב, ישים 50% יין, 49% מיץ ענבים, שיפחית אותו, וגם לא בכוס הראשונה והשנייה. השנייה אולי בדיעבד כן, כי מיד אחרי זה אוכל מצות, וזה קצת מרכך לו את הקיבה, שלא ישתכר. אבל אם לא יעשה ככה, הוא יהיה כסיל, ישתכר בליל הסדר, יהיה לו פורים בליל הסדר. למה? גם יין ביתי משקר, אם על בטן ריקה ישקר אותו. יש יין עם אלכוהול נמוך מאוד. אלכוהול? בסדר, נכון, יש יין אלכוהול נמוך. חכם מלמד אומר שיש יין חכם בבית. היו עייפים, אמרו, אני הולכים להגיד לך קצת משם חצי שעה, נקום, נתחיל לעשות את זה. ישנו, מחר בבוקר רק התעוררו. אז השאלה שלהם הייתה, האם אני יכול ביום לעשות את הסקיבה, הכינו יקום? לא יכולים, לא יועיל להם. זה בטל? לא יועיל להם, די, נגמר. עבר זמן, לא בטל קורבנו, שנה הבאה. בחול,
נכון, שיהיה בחו"ל, שייסע לחו"ל. אני אכוון על חו"ל. גם אפשר כלום. מה יעזור לו לכזה? שאלו אותי, מה? לא, הפסידו, מה לעשות? עבר זמן, לא בתי קורבנות. ביום הם לא יכולים לעשות כלום. יכולים לעשות, אבל לא... זה אחד, מה? לא יכולים. הוא אומר, חכם יוסף שואל, היו אנשים ניקו לפסח כל כך הרבה, התעייפו, באו אמרו נשען כמה דקות אחרי הערבית, נרדמו עד הבוקר. הגיע הבוקר, וואי, מה עם המצות, מה עם היין, רוצים לעשות ליל הסדר. חתן וכלה, חזרו חתן וכלה. הלכו מהצהריים, הלכו לישון, אמרנו, כמה... זה עונש, למה הוא לא עושה אצל אבא שלו בשנה הראשונה? מה הוא עושה לבד? אמרו, אנחנו רוצים לנוח, עזוב. טוב, הלאה, בואו. באמת נחו, עד למחר ברור. תע"א סעיף א', ייטול ידיו ויברך על נטילת ידיים, ויקח המצות כסדר שהניחם, הפרוסה בין שתי השלמות, ויוחזם בידו ויברך המוצי ועל אכילת מצה. ואחר כך יבטא מהשלמה העליונה ומהפרוסה משתיהן ביחד. אומר השולחן ערוך בתע"א, אומר, כשאתה, בכזית הראשון צריך לאכול 2 כזיתות. למה? בעל הבית. זה הדיוק מהשולחן ערוך, דווקא בעל הבית. אומר השולחן ערוך, מתי אתה אומר שיאכל 2 כזיתות? כשאתה אוכל משתי הכזיתות, הכזית העליונה והחצויה, אבל שאר בני הבית, שהם אוכלים רק חתיכה קטנה, אז אותם אנשים מספיק להם כזית אחד. אומר האור לציון מכל מקום, נכון שגם שאר בני הבית יאכלו דווקא כזית. מצד הדין מספיק דווקא 2 כזיתות, אבל מצד הדין מספיק כזית אחת. אז זה שאמרנו, כל אדם מספיק לו מעיקר הדין לאכול כזית בתחילה, וכזית של הכורך וכזית של אפיקומן, 3 כזיתות. עוד בוא נראה, תע"א סעיף ו', אין חיוב אכילת מצה אלא בלילה הראשון בלבד, ואף בלילה הראשון יוצא בכזית. אז מפה למדנו, זה שולחן ערוך מפורש, שמצד הדין בלילה של ליל הסדר מספיק לאכול כזית. נפקא מינה לאדם חולה, נפקא מינה לאישה, נפקא מינה לילד, שקשה לו, תדע, לא תקפיד עליו. מצד הדין, אומר השולחן ערוך, מספיק כזית בלבד. כזית אחד, מצד הדין, מספיק כזית אחד, שולחן ערוך תע"א סעיף ז'. ועוד אומר בסעיף... מה? מה שעשה הלל, זה זכר להלל, זכר. תפ"א סעיף ב', חייב האדם לעסוק בהלכות הפסח וביציאת מצרים ולספר בניסים ובנפלאות שעשה הקדוש ברוך הוא לאבותינו עד שתחטפנו שינה. ליל הסדר זה זמן לספר והגדת לבנך ביום ההוא, לספר על הניסים. אנחנו בדור דעה, דור חוכמה, צריך בדור הזה לדבר הרבה על אמונה. היסוד של האמונה, כל מה שקורה לאדם הוא לטובה, וככה השם רצה. השם עשה הכל לטובה, וככה השם רצה. כל מה שהקדוש ברוך הוא קורא לבן אדם, ככה השם רצה. עוד דבר נוסף, על כל דבר שהשם עושה לבן אדם, צריך להגיד מזמור לתודה, להודות לקדוש ברוך הוא. מודה לקדוש ברוך הוא שעשה אותו דבר הזה. ועוד דבר של אמונה, צריך להיות שמח בכל מה שקורה לאדם. למה? הקדוש ברוך הוא נתן לו פרסים. נתתי לך פרס, אתה עצוב? מה זה אתה עצוב? תהיה שמח. אפילו, אבל זה קשה להיות שמח. כן, אם יש לך אמונה, אתה שמח. אתה רוצה להחדיר לילדים שלך את האמונה, תחדיר להם על ידי שאתה שמח בדברים שלא נעימים לך. אדם עושה פסח, מנקה את הבית, ואשתו, אם אין אינסטלציה לא מצליחה להחזיר, אתה צריך להביא אינסטלטור. מקפיצה את החשמל, צריך להביא חשמלאי. יש לך הוצאות. לא תכעס, תדע לך, ככה השם רצה, וזה לטובה, ותגיד מזמור לתודה. שלכולנו חג מקשר ושמח. אתה מדמיין. מי יכול להיות זה? מה אתה? כל כך הרבה נזקים נהיה לי, אתה רוצה שיהיה שמח ויהיה לי תודה לקדוש.